היה איזה רמטכ"ל כנראה, קראו לו דאדו. אז שמעתי שכשהם יצאו למלחמות, היה אחד מהם, לא זוכר מי זה, הוא קיבל כדור בגרון. עכשיו, כשהוא קיבל כדור בגרון במלחמה, אז אתם יודעים, זה קיבל את זה בקנה והוא לא יכול לנשום. אז האוויר היה בורח לו. הוא שם אצבע פה, בר מינן, שם אצבע סותם, שיוכל לנשום והוא ממשיך לרדוף אחרי האויב. בואי נה, אתה מטרף, אתה הולך למות. בואי נה, עד טיפת אדמה האחרונה. לוחם עד הסוף. זה אברהם אבינו. לוחם עד הסוף. קשה, קל. זה מלחמה. זו טיבה של מלחמה. קל לדבר. אני עומד פה מלמעלה, מדבר, גבוהה גבוהה, זה יפה לדבר. במציאות זה קשה. אבל רבותיי, מי שלא נרתע מקשיים ונלחם, ויש לו רצון, הכל בסדר. יש אחד שאפילו רצון אין לו. מה עושים? יש דבר שנקרא בזוהר הקדוש רעבה דרעבין. יש לי רצון שיהיה לי רצון. אין לי רצון, אבל אני רוצה שיהיה לי רצון. יש אחד אפילו לא רוצה שיהיה לו רצון. יש מה מצחיק? מה אתך כזה? תן לו רק לשאול. עזוב. עייף מהחיים, לא בא לו כלום. הלו, באת לי פה לשליחות, למטרה, ישאלו אותך יום אחד, הלו, מה עשית? אני אמרתי פעם, שאחרי שבן אדם מת, אז המשחק שאנחנו היינו ילדים, היה שלום אדוני המלך, שלום בניי היקרים, איפה הייתם ומה עשיתם? הופך להיות אמיתי. איפה היית? מה עשית? מה עשית לכם?